שלום יגאל סלע, מה שלומך? בסדר גמור. אז תספר לי קצת עליך, מתי נולדת, איפה נולדת? אני נולדתי ברומניה, שנה? בשנת 32. ילד. ילד, ממש. ועליתי לארץ ב-48. גדלת בבית מוזיקלי? לא, מה זה מוזיקלי? אבא שלי היה מוזיקלי, אבל לא מוזיקאי. כן. אהב אופרות, אהב לשיר קצת, אבל לא... מתי אתה נמשכת לראשונה למוזיקה? בגיל 5.5. איך ספק? התחלתי לנגן כינור. כינור דווקא? כינור, בטח. עברתי עם אבא שלי ברחוב שהייתה חנות של מוזיקה, וראיתי כינור רבע בחלון רבה, ואמרתי לאבא, אני רוצה את זה. נולדת כיגאל סלע? שם משפחה סלע? לא, נולד... עכשיו... זה סיפור עם השם שלי, הרי זה שם ישראלי. נכון. אז הדודה שלי, זאת אומרת, אשתו של אח אבי, הם היו בפלסטינה פה, וחזרו לרומניה. וכשאני נולדתי, היא אמרה לי, יש שם חדש בפלסטינה, איגן, אז היה חדש. וההורים שלי אמרו, בסדר, שאיגן. וסולומונוביץ' קראו לי, אבל כשבאתי, כשהבן שלי נכנס לכיתה א', אמרתי, גמרנו עם סולומונוביץ', מעכשיו סלע. שתהיינה שתי האותיות האלה מ... כן. אז מאז סלע, הם לא יודעים... רגע, אז בוא נחזור קצת אחורה, למדת כינור? למדתי כינור. כמה זמן בערך? למדתי כל הזמן עד שהגענו לארץ, ופה... רגע, אז כבר ידעת לנגן טוב. בטח. ניגעתי בתזמורת של בית ספר שם, זה. בעוד מקומות? לא, הייתי ילד. אז כשהגעתי פה, התעניינתי ואמרו שיש בית ספר מצוין בחיפה, מכון למוזיקה על שם דוניה ויצמן, ברחוב בצלל, והלכתי למכון הזה בגיל 16, ולפני הצבא גמרתי את המכון. רגע, אבל הגעתם לארץ ישר לחיפה? כן. לא, אני הייתי בקיבוץ חודש ככה, באתי עם הקיבוץ מגרמניה, הייתי בגרמניה בקיבוץ, ו... אבא שלי בא וראה אותי, בא לביקור, וראה אותי מנקה שם ברפת, הייתי רפתן. ואמר, עכשיו, עכשיו, הביתה. טוב, זה, אני לא כל כך הייתי, הסכמתי איתו, אבל עשיתי את זה. אז באיזה שנה בדיוק עלית לארץ? 48. 48, בדיוק בקום המדינה. ואז למדת קצת את המוזיקה, מה שאמרנו. לא, המשכתי ללמוד פה במכון למוזיקה, וגמרתי לפני שהלכתי לצבא, אבל כשיצאתי מהצבא החלטתי שעם כינור אין חלטורות, אני לא יכול להרוויח כסף. אבל בצבא שירתת במשהו שקשור למוזיקה, תזמורי צהל או משהו? בצבא היה סיפור ענק, מכיוון ש... היה לי במבחן, הייתי בחיל אוויר, הייתי בחיל אוויר והיה לי ציונים טובים, אז אמרו שאתה צריך לחתום קבע 3 שנים בבית ספר בזה, וכשהגעתי לחתום אמרו לי לא, אמרתי לא, אני לא חותם. אז אמרו בסדר, אם אתה לא חותם, אז אנחנו נעביר אותך מחיל אוויר, לאן אתה רוצה? אמרתי קרוב לבית, אז העבירו אותי קרוב לבית לירושלים. ושם הגעתי לפלוגה 169 שומרי החומות. זו הייתה פלוגה שכל שנה הייתה ברשותנו, ועלינו להר הצופים בתור שוטרים, ושם הייתי פקיד אחר כך. בקיצור, השתחררתי מגבעתי. ובמילואים אחר כך הייתי בתזמורת חיל הים, בבית המל"ג. תזמורת חיל הים. חיל הים, כן. זהו, ו... אז אחרי שהשתחררת, החלטת לנטוש את הכינור ו... כמעט לנטוש. כמעט לנטוש. כן. ולמדתי סקסופון, ואחר כך עברתי לתופים. איך, מה, למה דווקא תופים? סיבה כלשהי? לא, תופים ניגעתי כשהייתי עוד ברומניה, בתזמורת נוער, ככה. זה משך אותי, עושה רעש, עושה פלברות, אתה יודע. כן. זהו. ואז איך התברקת בתעשייה? תראה, קודם ניגנתי חלטורות. בחיפה. בחיפה. יש לי תמונות של כל הדברים האלה. ואחר כך...
נודע לי שבמועדון התיאטרון, אשר אז קם מועדון התיאטרון בשנת 1960, שריף מתופף, נפגשתי עם חבר, אתה לא הכרת אותו, פינקו. פינקו פייביש. נכון. כן. אתה יודע את מקי? כן, כן. הוא ניגן עם יוסי אברמוביץ' בתזמורת. לא פינקו הרומניה, פינקו בחיפה. אוקיי, אוקיי. הוא היה מתופף. היה מתופף. כן, כן, פינקו פייביש. גם פינקו זה היה מתופף. כן, אוקיי. ונפגשתי, הוא התחיל במועדון התיאטרון, ואחרי חודש הוא פגשתי ברחוב ואמר, יגאל, אני צריך לסדר משהו בתל אביב לשבועיים, אתה יכול להחליף אותי במועדון? אמרתי, רגע, במועדון התיאטרון יש תוכניות, צריך חזרות, אתה לא צריך, מהערב אתה מחליף אותי. ומשבועיים נהיה 22 שנה. הוא צלצל לי אחר כך שלא לא יכול לחזור לחיפה, וביקש אותי שאני אשאר, ושם היה בית ספר מצוין, מכיוון ששם היו תוכניות, ותבין, ידעתי, לא היו בעיות. הצגות או מופעים של זמרים גם? מי לא הופיע שם? והסי היה, אם אתה שמעת, על הלהקה האמריקאית גולדן גייט. בטח, גולדן גייט קוואטט. הם הופיעו במועדון התיאטרון. כן. אז קושי. כן, כן, גוספל, כן. כן, ו... אז מי ניגן? ניגן נדמה לי קובי אליך איתי ויואל קוקל. וידעו תווים, והם הגיעו בלילה, גולדן גייט הגיעו בלילה, ראש הביא אותם משדה תעופה, וצבילי בא למועדון, ביקש, אמר לי, יגאל, תשארו עוד חצי שעה לפחות, תגמרו מהר עם הקהל, ותשארו עוד חצי שעה שנשמע מה הם רוצים, כדי שמחר ננה. והם באו, חילקו לנו תווים, 1, 2, 3, 4, ולעבודה. ניגנת בתיאטרון במקביל בכל מיני חלטורות, נכון? אירועים, לא, חתונות? לא, במועדון התיאטרון לא היה לי זמן לחלטורות. כל השבוע הייתה נגינה, חוץ מיום ראשון, ויום ראשון ניגנו, תודה רבה. הנה, אם אתה רוצה, אני יכול לקריא לך עכשיו. יאללה, תקריא לי, יש לי זמן. אני אגיד לך מה, תראה, מוזיקאים שעבדתי איתם זל. אתה רוצה שאקריא לך? תקריא. וקסלר, וילי שפייזר, אבא של שפייזר. מאיר שפייזר, כן. מורנו, ויקי, סנטו, וילנסקי, פול דשאט. וילנסקי משה או... וילנסקי חיפאי שניגן סקסופון וכינור. אני גנתי טופים. פולדי. פול דשאטסמן? שאטסמן. פול דשאטסמן, כן. כן, כן, רק וידאתי. לא ניגנתי מועדון התיאטרון הרבה, כמה שנים. הרי, לופו, פרדי דורה. אופה. שרגה, שרגה. בוקסבוים, בוקסבוים. לא, שם כזה. מרקוביץ', מה אתה אומר? כן. לאונש, פרץ, צ'יפאצ'י. צ'יפאצ'י. פרץ, ז'אן מרינארו, אנדרי, ארושקה. ארושקה היה גם אלוניאנה. שלזינגר, אבא של שלזינגר. כן, של דדי. קרפלס, היו שניים. כולל הכינויים, לא שמות... שמות. אוקיי. שמות. מה להגיד לך? אייבי, אנדרי, תראי, יש לי רשימה של 50, אתה רוצה שקריא לך את זה? לא, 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 מיותר, הנה, שרדתי אותה. וזמרים של... וידוענים. ידוענים, איך שאתה קורא להם, סלבס. אי, מי ניגנתי? כן, בדיוק. אני אגיד לך, עם פולדי, עם יוסי בנאי, ועם חנה מרים, כל אלה עבדו גם במועדון. לא ניגנתי איתם קבוע בתזמורת, אבל ליביתי אותם. כן, אוקיי. הופיעו במועדון. את מי עוד? חנה מרון, יוסי בנאי, פול יעקב, אריק איינשטיין, ספי ריבלי, עם כל אלה גם ניגנתי. כן. שמולי קראוס. אם שמולי קראוס היה לספר לך? ספר. אני מגיע בערב למועדון, ובחוץ... הייתה קופסה עם זכוכית ככה שצביאלי שם תמונות של האומנים שמופיעים באותו ערב. צביאלי היה מנהל התיאטרון. אחרי קרדיזון היה אלי צביאלי. אוקיי. וידעתי שמתחיל שמולי קראוס להופיע במועדון, ואני מסתכל בחוץ ורואה את התמונה שלו, ואני עולה למעלה, וצביאלי אומר לי, תשמע יגאל, שמולי קראוס לא רוצה להופיע. והקהל בא בשבילו, חלק מהקהל. למה, אלי?
מכיוון שלא שמתי את התמונה שלו באמצע. בין התמונות, באמצע. עכשיו, אני הייתי עם שולי קראוס בתזמורת חיל הים. נכון. אני עולה למעלה, הוא אומר, ניגש לשמולי ואומר, תגיד, מה העניין עם הדבר הזה? הוא אומר, תשמע, יגאל, לא שם את התמונה שלי באמצע ואני ככה. אמר, תשמע, שמולי, הוא מתכונן לעשות לך משפט, ואתה תשלם עשרות אלפי לירות. לירות, מכיוון שהקהל ילך. ושכנעתי אותו להופיע. זה הסיפור עם שמולי קראוס. אחר כך, והוא הופיע בהצלחה והכל בסדר. אמרתי לצביאלי, צביאלי, תשים את התמונה שלו באמצע וגמרנו. מה הבעיה? זה הסיפור. עם שולמית אלוני גם הופיע, זרירה חריפאי הופיע, דודו דרטן, דודו טופז, גדעון זינגר, כולם עבדו. מוטי קישנבאום. במקביל לעבודה בתיאטרון, מה עשית, עם מי ניגעת? אתה מתכוון תיאטרון או מועדון? מועדון לתיאטרון. אני אגיד לך למה, מכיוון שהייתה תקופה שעבדתי גם, גם בתיאטרון וגם במועדון לתיאטרון. כשגמרתי במועדון לתיאטרון, התחלתי מאוחר, אז התחלתי בתיאטרון. כן. זוניס ניגן בתיאטרון, הוא מכיר אותו, והוא אחר כך עזב. ואמר, יגאל, תמלא, אמרתי, אבל אני יכול, אני מנגן במועדון, איך אני... אומר, אתה תסתדר, והתיאטרון מתחילים מוקדם. וניגנתי גם בתיאטרון וגם במועדון התיאטרון. אוקיי, אבל בוא נניח לרגע בצד את הרשימה. אז שניגנת במועדון התיאטרון, ניגנת בעוד תזמורות? ערב, ערב, לא. מועדון התיאטרון היה ערב, ערב, כל החודש, כל השנה, חוץ מיום ראשון. ניגנת בהקלטות כלשהן? אולי לפעמים במועדון שאני הקליטו ולא ידעתי בכלל. לא, אולפן, הקלטות אולפן. באולפן, לא היה לי, לא הזדמן לי. הייתי עסוק כל הזמן בזה, ומצא חן בעיניי זה, הייתה לי משכורת טובה, ותוכניות טובות שאני הייתי מעוניין, לא רק מוזיקה לריקודים, אתה מבין? כן. אז לא עזבתי את המועדון, וב-82 הוא נסגר, פשוט מאוד, לכן... יצא לך לנגן עם ג'ו ישראל? עם ג'ו, כשהוא עוד לא היה זמר. לא, אבל מדובר על מועדון התיאטרון או בלי קשר? לא, במועדון התיאטרון לא ניגן. אז איך ניגנת איתו לפני זה? לפני זה, ודאי, אחר כך... סוף שנות ה-50 אנחנו מדברים. הייתה הפסקה של שנתיים במועדון התיאטרון, ואחר כך חזרתי. וניגנתי במלון דן עם מייק ברנד, וקובי אליך ויואל קוקר. וג'ו ישראל גם במקביל, אחרי זה. לא. מה לא? לפני מייק עם ג'ו. לפני מייק עם ג'ו, אוקיי. אוקיי. אנחנו נכנסנו אחרי שהוא עזב. ואני נשארתי. אתה נשארת. אוקיי, אז כאילו ניגנת עם מייק. עם מייק, ומייק עזב, ואחר כך ניגנתי עם ג'ו. ג'ו ישראל. ומריאן. כן, מריאן. לא, מה שקרה. דבר, דבר. מייק קיבל הצעה לעבוד באילטון, בתל אביב. כן. בגלל זה הוא עזב את הרונדו בדן קרמל. הוא בא אליי הביתה, ביקש שאני אבוא לעבוד איתו באילטון. אבל כמה ימים ממש לפני זה קבעתי עם ג'ו שאני מתחיל לעבוד איתו ברונדו בדן קרמל. אז אמרתי לו שאני לא יכול, כי כבר קבעתי עם ג'ו, וג'ו הרכיב תזמורת, ואיגל נשאר, אז אני הצטרפתי וסימון לוי, שהיום חי בצרפת. אתה ניגנת גם בס? ניגנתי גם בס, כשקובי ארליך היה בתזמורת חיל האוויר, עשינו ככה שיכול להתפרנס, אז כל יום שישי הוא בא וניגן, הוא ניגן סנטר ואני ניגנתי בס. בדן, כן, בדרך כלל אתה קלידן, בוא נציין ש... סנטרן יותר, נכון? סנטרן, כן, סליחה. וזה הסיפור. אוקיי, אז במהלך השנתיים שהייתה, שלא הופעת במועדון התיאטרון, ניגנת עם ג'ו ועם מייק. עם ג'ו ועם קובי ארליך, מריאן. וסימון לוי שעכשיו הוא איננו בארץ. כן. גיטריסט, טוב. סיימת את מועדון התיאטרון, איפה המשכת לנגן? שנת 82, אם אני לא טועה. אני חושב שרק לימדתי. נסעתי המון לגליל, היו לי 38 תלמידים מהקיבוצים, בשנים רבות לימדתי, זהו. מכיוון ש... כבר לא חזרתי לחלטורות, לא היה, גם הגיל כבר לא היה, אתה מבין? התקופה השתנתה גם. התקופה השתנתה ורק לימדתי.
וזהו. מתי הפסקת לנגן? אחד, אבל אני לימדתי גם כשניגנתי במועדון התיאטרון וישר מהעבודה, מהגלים נסעתי, אז בסדר, זה תקופה קצרה. מתי הפסקת לנגן? להופיע? בערך, כן. לפני 20-30 שנה. וואה, וואה. כן, לא היה טעם, אתה מבין. רצו צעירים, מה אני אגיד לך? לא בער בכלל להיות נגן גם של הקלטות? לא. לא, לא, לא היה לי זמן, לא בא לי ולא לא מצאתי בזה הרבה פרנסה. אני רציתי כסף. כן, לא, בסדר. הייתה לי משכנתה וזה. בכל זאת, כן. ומועדון התיאטרון הייתה לי משכורת טובה. קבועה, מקום קבועה. קבועה, ועם תלוש מס הכנסה, וזה היה חשוב מאוד. שאתה מסתכל על התקופה היא, אתה מתחרט על משהו? בקריירה שלך? אני מתגעגע. לא מתחרט, אני פשוט מתגעגע, מכיוון שזה לא יחזור, ודאי. מוזיקה טובה. הייתה מוזיקה. מוזיקה חיה, לא היו... היה צריך תזמורת שתנגן. הייתה מוזיקה טובה, אפילו לדנס, לריקודים, גם היה סדר מסוים. שני טנגו, פסו דובלה. אתה מבין? האנשים רקדו. כולם קמו לרקוד ולא דיסקו, אלא מה שניגן. באותה תקופה ניגנת רק על תופים, נכון? לא חזרת לסקסופון או... כשניגנתי חלטורות עם זלמנוביץ', זה לא... שנות ה-50 אנחנו מדברים. שנות ה-50, כשניגנתי חלטורות, ניגנתי כינור, ואז מישהו אחר טיפף כינור, ואני עברתי לתופים וכינור וסקסופון. כן. ובשנים האחרונות מה עשית בעצם? בעצם פנסיה, לפני הפנסיה. לפני הפנסיה? אני לימדתי, אמרתי. לימדת כמה שנים? אני יצאתי לפנסיה, הפסקתי ללמד בגיל 67-70. אז הפסקתי ללמד. וגמרנו מה... כן. אני אספר משהו, אם אתה רוצה, על מייק. דבר על מייק. אני נסעתי לפריז עם אשתי לחופש, לאחר מותו של מייק, ואני עובר שם, גם שם יש שבוע ספר בקיץ, כמו שאצלנו, ואני עובר עם אשתי ברחוב רחב שם, והיא אומרת, יגאל, אני רוצה פיפי. אז אמרתי, תראי סילבי, בצרפת יש בכל מקום, תראי, שם יש איזה מלון, תלכי ואני מחכה לך פה. בסדר, היא הלכה ואני מחכה ומסתובב ככה, שבוע ספר, בפריז, דוכנים מספרים. כן. אני ניגש לדוכן אחד, אתה מבין, מה יש לי עם הספרים הצרפתיים? ואני מדפדף ככה, ומה אני רואה? זה. בוא תראה למצלמה. או. זה, אני פתאום נתקל בזה. אוקיי. מעט צבי ברנד אני רואה. זה אחיו. כן. כן. צביקה, אחיו. כן. כן. אני רואה דבר כזה, כמעט נפלתי, אתה מבין, זה... שאני צריך לעצור שם שאשתי רוצה פיפי ושאני אגש לדוכן שם ולמצוא את זה בדיוק. תגיד, זה דבר נורמלי, זה דבר... אם הייתי עושה עוד 10 צעדים, לא הייתי רואה את הספר. כן. אז אני מדפדף ואני שמתי פה סימן. כן. תראה, ותראה מה שאני רואה. אוקיי, הנה אתם. הנה אתה, אני רק מקרב את המצלמה. נו, מריו, תגיד, זה לא גורל? זה גורל, גורל החושילינג. אני לא יודע איך לקרוא לזה. לגמרי. תסתכל, זה בפריז, בגלל זה שאשתי רצתה פיפי. הנה יגאל, זה עם השפם שעדיין נשאר, בוא נגיד. עכשיו ככה, אני קצת צרפתית ברומניה, ואני אומר למוכר, סמו איסי, אני פה, אני מראה לו, למוכר ש... כן. אז נראיתי ככה, זה היה לפני עשרות שנים. והוא אומר, סברי, זה נכון, הוא אומר. והוא מוציא ספר כזה ממנו, והוא אומר לי, תחתום לי על יד ה... ואתה מקבל את הספר הזה בלי כסף. מרגש. זה לא, תגיד, זה לא משמעותי? מאוד. יכול לקרות כל יום דבר כזה? שאני אצור בדיוק שם, על יד הדוכן הזה, וש... שיקרה דבר כזה.
כן. איזה קטע. ותראה, זה ספר של אף אחד בארץ איננו. בצורפת. שמרתם על קשר גם כשהוא התפרסם? כשהוא התפרסם? הוא כתב לי כל הזמן. תשמע, הוא נעשה קודם עם הלהקת יונתן קרמון באמריקה. בתור, בתוכנית של יונתן קרמון. כן, עם מיכל טל וכל החבר'ה האלה. מיכל טל, איזה מיכל טל זו הייתה. והוא התאהב בה. הוא כתב לי את זה. הוא כתב לי, הוא נסע עם יונתן קרמון, והוא הגיע לאמריקה, לאמרגן אמריקאי, קראו לו מייק ברנד. הוא אומר, זה לא יכול להיות השם הזה באמריקה, אתה צריך שם עברי. אתה בא מישראל עם יונתן קרמון, אתה פתאום מייק ברנד. אז הוא כתב לי, מוישה, מייק כתב לי, אם אני מרשה לו שהוא יקרא סלע. אז שם הוא לקח את השם של מיכאל סלע. ככה הוא המשיך שם. אחר כך הוא נעשה לפריז. והשאר היסטוריה, כן. אחר כך היסטוריה, כן. אתה יצא לך לנגן בשנים האחרונות לעצמך, להנעתך? אני רוצה לעשות צחוק מעצמי. לא, לא לקהל, לעצמך, אני יודע. תופים זה לא כלי שאתה נגן לעצמך. או שאתה עושה מוזיקה ואתה מנבא את המוזיקה. זה לא כינור שאתה, אתה מבין? זה לא כלי. על כינור אתה לא מנגן? על כינור, כן, יש לי כינור ואני מנגן, טוב, אבל אני נזכר לחולתי מאז ו... כן. יגאל, אני מאחל לך הרבה בריאות ושנים רבות של אושר. עכשיו, תגיד, אתה רוצה שאני אשאל לפני זה? מי אתה? תחתוך. חותך, חותך, חותך.